חילופי האש בין חמושים בכפר טובא זנגריה שבצפון הפכו לחדשות ישנות. אלא שהשבוע האש הייתה כבדה במיוחד, והכדורים שרקו באינטנסיביות מעל ראשי השכנים בקיבוץ כפר הנשיא, 200 מטרים בקו אווירי. זה טובא. זה כן, טובא מזרח. במשך שעתיים וחצי קרב, פשוט קרב. אני זוכר כאלה קרבות מהסדיר ומהמילואים, שכדורים מופיעים לי מעל הראש, רשפים של אש ממש, 10 מטר מעליי מופיעים. פשוט השתוללות עם כלי נשק, תחמושת ירדה פה בכמויות שהן בלתי נתפסות. זאת ההודעה שיצאה לתושבי הקיבוץ. כולם מתבקשים להישאר בבתים ולהימנע מלהסתובב בחוץ, עד תום האירועים בטובא. טלפונים למשטרה נענו בתשובה שהעניין בטיפול. בסופו של הערב נעצרו 5 חשודים. שכן מולי, הייתה לו תקלה במסגן, בדקו, התקלה הייתה חוזרת, עד שפרקו את המנוע, ואז קליע בתוך ה... זה עניין של זמן, האסון הוא בפתח. הנה מה שמצאנו כשהגענו לכפר טובא זנגריה ויצאנו מהרכב. תרמיל של אקדח שפשוט מתגלגל ברחוב, ותאמינו לי, יש כאן לא מעט כאלה. במהלך אירוע הירי האחרון ירו החמושים על שני החשמל וגרמו להפסקת חשמל ממושכת גם כאן וגם בכפר הנשיא. טכנאי חברת חשמל סירבו להיכנס לכאן במשך שעות כל עוד הירי נמשך. האירוע האחרון מצטרף לשרשרת ארוכה. כך לדוגמה ביום הבחירות לרשויות המקומיות, בשל הירי הכבד והשלכת רימונים בכפר, הטילה המשטרה מצור על כפר הנשיא ולא אפשרה לאיש להיכנס או לצאת מהקיבוץ מחשש לשלומם. לפני כחודש הבאנו את התיעוד המטריד של חמושים שיורים לעבר ביתו של ראש המועצה הנבחר. אני לא מפחד, אני ידעתי למה אני נכנס. אז בבוצת בניין המועצה. כמה שבועות קודם זכה יגיל אורן לדרישת שלום מטרידה מהכפר השכן. זה החור של קליה, אתה שומע את המואזין גם, של קליה שהגיע מטובא. ולפני שנתיים, שלוש, לא זוכר בדיוק, בבית שפה צמוד אלינו גם, ישבה חברה טובה, ישבה בבית, נכנס לקליה בתוך החלון, פעל הרצפה. המילה נס משחקת פה שוב ושוב. לגמרי. השבוע הוא קיבל מכתב מהמשטרה, ובו נכתב שהתיק נסגר בשל חוסר יכולת להגיע אל מי שביצע את הירי. גדלתי לתוך היריות האלה, כן. אף פעם לא התרגשתי, עכשיו אני מתחיל להתרגש כשאני אסתכל על הדברים קצת אחרת. במשטרה אומרים בתגובה, לצערנו אירועי ירי מתרחשים לעתים קרובות מדי ביישובי החברה הערבית, רובם על רקע סכסוכים פנימיים. מאז תחילת השנה נתפסו על ידי המשטרה אלפי אמצעי לחימה, נעצרו בכל רחבי הארץ 3,172 חשודים, והוגשו 1,219 כתבי אישום כנגד חשודים בגין עבירות אמל"ח. לצד זאת אומרים במשטרה, אנו ממשיכים להעמיק את שירותי המשטרה ביישובי המגזר הערבי. בעבר ביצעה המשטרה כמה פשיטות על מצבורים של אמצעי לחימה בכפר ומצאה מטילי לאו ועד בקבוקי תבירה. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. אבל לפי הצרורות שנשמעו שם השבוע, מסתבר שמדובר במצבור ללא תחתית. ואולי אחרי שמישהו ישלם בחייו, יתעוררו הרשויות ויעצרו את ההשתוללות.